בעניין של הסיפור של אפחש, די מהר אחרי שנכנסתי לתפקיד הבנתי שעומד על סדר היום הנושא של מערכת החינוך מבחינת מצוקת כיתות נוראית למגזר החרדי הנמצא בהדר ומחפשים פתרונות מהגורן ומהיקב. אחד מהפתרונות שעמד על השולחן זה הנושא של מבנה בו יושבת עמותת לב חש. מהיכרותי עם העמותה הזאת קודם הגיעי לחיפה, קבעתי, זימנתי אותם, את המנכ"לית ואת מנהל התפעול לפגישה אצלי באווירה טובה ונינוחה, והודעתי להם, חברים, מספיק להתחמק, הגיע רגע האמת, בואו בצורה מושכלת, בעוד מועד נמצא פתרון, אנחנו צריכים את המבנה חזרה, מה גם שאתם יושבים בצורה בלתי חוקית במבנה הזה. לבקשתם גם הגעתי פיזית למקום, ישבתי איתם, עשיתי סיור בכל האגפים של המבנה, נפגשתי עם חברי הנהלה מתוך עמותת לב חש, והבהרתי להם גם שם שהמבנה הזה צריך ללכת ליהודו המקורי, שזה מבנה חינוך, ושעלינו יחד שעה אחת קודם לא להגיע לאימותים, לא להגיע למעלומות, אלא להגיע לפתרונות מוסכמים ויצירתיים. ביקשתי מהם שישבו עם פנינה, מנהלת אגף הנכסים, היא גם פה, ושימצאו פתרונות ככל העולה על רוחם. מחלקת הנכסים הציעה להם נכסים בכלל בלי אישורי ובלי דעתי, כל מה שפנוי וכל מה שאפשרי, אוקיי? בלי לחסוך שום מאמץ. אני מודיע לכם פה באחריות, אני לא יודע מאיפה הנתונים שאתם מקבלים, הצענו להם מבנים ראויים וגדולים, ושמבחינה לוגיסטית מתאימים עוד יותר פי 100 מהמבנה, שהם, אני, א', אתה יכול לראות אותם. אלי, תנו למנכ"ל לסיים את דבריו. יש רגע. אלי. היא הציגה לך מה נתתי לה לא טוב. תנו לדבר. 100%. אוקיי, אז אני אומר לך, חבר'ה, אלי, בוא אני, אלי, אני לא מתכוון לדבר אם אתם תתפרצו לדבריי, אני לא חבר מועצה. אלי, תן לה להביע את דבריו, אם יהיו לך שאלות, אתה מוזמן להביע. אלי, אין לי את זה במצגת, בוא לפה אני אראה לך אותה. בוא לפה אני אראה לך אותה. הכל בסדר. אלי, שמענו אותך, תודה. עם כל הכבוד, עם כל הכבוד. עם כל הכבוד, עם כל הכבוד, בסדר? כמי שנמצא, אלי, עם כל הכבוד, יש בדיני העיריות חוקיות, כפי שאתה מכיר אותה היטב, אוקיי? ואני, כמי שאחראי על נושא הקצאות לפני אישור המועצה, אחראי על זה. אז תאמין לי שכשאני אומר לך שניתנו אלטרנטיבות, ניתנו אלטרנטיבות. בהחלט, חלק מהאלטרנטיבות טעונות שיפוץ. אתה צודק, אבל אל תגידו שנתנו מקומות לא מתאימים. בוודאי שכשאתה יושב בארמון, במקום אחד, והכל פיקס, אז קשה לך להתחיל, ואני אמרתי להם את זה בפגישה, חבר'ה, תשנו, איך אמרת, תחשבו מחוץ לקופסה, אין היום במציאות שאנחנו נמצאים בטח באדר, במצוקת הכיתות הנוראית של הציבור החרדי והדתי בעיר חיפה, אין לנו היום מבנים שלמים קומפלט לתת לכם, לא יהיה לנו. תתחילו להתרגל לרעיון שתצטרכו לעבוד, גם עיריית חיפה עובדת באינסוף מבנים, לא הכל בחסן שוקרי 14, ובכל זאת מנהלים את העירייה הזאת כבר עשרות בשנים, לא רק אני, אוקיי? ואני אומר לך שהיינו בנפש חפצה, אני מכיר את הפעילות של העמותה הזאת ושל עוד עשרות עמותות אחרות שפועלות בחיפה ובארץ בכלל, בסדר? ומי שמכיר את הרקע שלי יודע היטב שרגישות חברתית אף אחד לא יכול ללמד אותי. ולכן כשאני באתי, ניסיתי לפתור את הכל בצורה מתורבתת, בצורה עניינית, בצורה מקצועית נטו. לצערי, החברים בעמותה, כנראה מתוך הביטחון שיש להם איזשהו גיבוי פוליטי אינסופי, מנהלים מסע ומתן, מה שלא מתאים. דרך אגב, יש פה עמותה נוספת, שאני מכבודה לא אזכיר את שמה, גדולה פי כמה מלב חש, בכל הקשור לפעילות של חסד ומתן מזון, שגם כן פלשה לנכס שלא כדין, וגם היא מפונה. רק הם נהגו בצניעות, ובאו והגיעו הסדר, וביקשו הערכה, וקיבלו הערכה בכמה חודשים, ומתפנים. אוקיי? לא לב חש, אני לא מדבר, לא דיברתי על לב חש. חדווה, אמרתי שיש עמותה נוספת. אוקיי? אחד, שתיים, לגבי לב חש. הכניסה שלהם למבנה בזמנו של עמרם מצנע אכן נעשתה ללא הקצאה, כי אז הדין לא חייב את זה. מאז הדין השתנה
כמה וכמה פעמים, וחייבים לעבור תהליך של הקצאה, גם אם נכנסת לפני שנקבע חוזר מנכ״ל בהקשר של ההקצאות. זאת אומרת, גם אם נכנסת בעבר ללא הקצאה, כי לא היה צורך בהליך ההקצאות, וזה בסדר, עכשיו אתה כן מחויב לעשות את התהליך הזה. עמותת לב חש באופן שיטתי התעקשה לא לעשות את זה. לא לעשות את זה, ולא להגיש את זה עוד לפני שמיכי פה, ולפני שאני פה, ולפני שכולם פה. יכלו לעשות את זה בקדנציה הקודמת, או בקדנציה הקודמת, לא יודע מתי. הם יושבים שם הרבה מאוד שנים. והתהליך הזה, דרך אגב, לא הוסדר מולם מעולם. ולכן, יואב, כל השאלות שלך הן לא רלוונטיות, כי מעולם הם לא עברו תהליך הקצאה. הן רלוונטיות, זאת אומרת, אבל התשובה, לא היה מעולם הליך הקצאה. עכשיו, רגע. בנושא המזון, אני רוצה להרגיע את כולכם, וגם חברי לב חש יודעים את זה. מנהלי העמותה, המזון יישאר במקומו. הוא נמצא בגב האחורי של בית הספר, הוא בהפרדה מוחלטת. הם יודעים את זה, שכל חלוקת המזון תישאר שם. לא יזוזו מטר. מטר הם לא יזוזו בחלוקת המזון. לגבי מרפאת השיניים, נעשה סדר. אחד, אנשים מקבלים שם שירות במחיר של תעריף משרד הבריאות. לא בחינם. חברים, אני לא יודע מה זה חלק. יש מחירון של משרד הבריאות שהוא מחייב אותם, והם פועלים לפיו, והרווחה בעיריית חיפה מממנת חלק גדול מהמטופלים שלה לעשות שם במחיר תעריפון. זאת אומרת, לא מקבלים, משלמים על כל שירות תעריף משרד הבריאות. הצעתי להם, חבר'ה, תמצאו מרפאת שיניים אחרת. נעזור לכם בשיפוץ, נעזור לכם בסחירות, תמצאו ברשותכם מקום של 50-100 מטר למרפאת שיניים אחרת, בין אם בנכסי העירייה, בין אם לא בנכסי העירייה, תמצאו נכס פרטי. אני אעזור לכם לשלם את הסחירות, כי אתם עושים שירות חשוב בעניין הזה של מרפאת שיניים. הפעלתי אחת כזאת במשך 15 שנה באקו, בתוך העירייה. אז אני מכיר את העבודה הזאת מצוין, ואת החשיבות שלה מעולה. בסדר? ואמרתי להם, אנחנו נעזור. עיריית חיפה, תעזור. אני צריך את המבנה לילדים. בואו, לכו איתי קדימה. הקונספט שהעמותה לא תקבל one place, one stop shop, לא הצלחתי לחדור אותם בעניין הזה, וכנראה שמכיוון שהם התרגלו שיחפו עליהם, כי הם עושים עבודת חסד כל הזמן, ואף פעם לא יעמתו אותם עם השאלות. חבר'ה, אין מבנה אחד קומפלט שאפשר לתת לכם יותר. אם היה, היינו נותנים בשמחה. אבל יש לי עוד חוסר של 200-300 כיתות שאני צריך לחשוב מה אני עושה עם מבנים אחרים שאני נמצא בהם עם אגפי העירייה, וזה שחברי מועצה משווים אגף עירייה, אני כמנכ״ל העירייה נעלב מזה, של אגף החינוך משווים אותו עם כל הכבוד שמנהל 3,000 עובדים, 56,000 תלמידים, משווים אותו לעמותה, זה אני עוד לא ראיתי באף מקום, ששמים על המשקל את אגף חינוך ואיזושהי עמותה תהיה הכי טובה שבעולם. לגבי הפעילות של הקשישים, חברים, הוא פה, תפנו את אגף חינוך, את אגף שפע, את לא יודע. אני אמרתי לך שעם כל הכבוד, דעתי שאתם קצת לא מבינים את זה. אני אמרתי דעתי. אוקיי. בהקשר לנושא של ניצולי השואה, חברים, יש מועדוני מופת שפועלים בעוד מקומות. לב חש קיבלה להפעיל את הדבר הזה מהעירייה. דרך אגב, הם מרוויחים על זה, וזה בסדר. הם מרוויחים על זה כסף, זה לא בהתנדבות. שום בעיה, אני רק רוצה שנשים את הדברים על השולחן. ואני רוצה להגיד לכם שיש פתרון לזה. מחר בבוקר, העמותה לקליטת עלייה שיש פה, שהיא מפוארת, שקלטה, העיר שקלטה הכי הרבה עולים במדינת ישראל, תדע ברחוב ירושלים או ברחוב אחר, שכבר סגרנו את זה, שהם ייתנו את אותו שירות ואפילו טוב יותר, ואפילו עם פחות עניין של רווח ופחות תקורות, כי בכל זאת זאת עמותה עירונית, העמותה לקליטת עלייה, כך שכל העולים החדשים, ללא יוצא מן הכלל, ימשיכו לקבל את הפעילות שלהם באותה שכונה, באותו אזור, ואפילו יותר טוב. חברים, יצטרכו להבין שאין אפשרות יותר להיות תחת קומפלקס אחד. עכשיו אני רוצה להרגיע פה את כל מי שאמר, ולא בעניין פרוצדורלי, אלא בעניין מהותי, עמותת לב חש חזקה הרבה יותר מכל מה שאתם חושבים, כדאי שתעיינו בדוחות הכספיים שלהם מעת לעת, ותראו ששום דבר לא יסגור את העמותה הזאת, תודה להם, תודה להם. יש לה עוד שני נכסים עירוניים שמוקצים, אף אחד לא יתנפל על הנכסים האלה.
אתם אמרתם, סוגרים את העמותה, סוגרים את העמותה, אז אני רציתי להרגיע אתכם שהעמותה לא תיסגר, וטוב שכך. אוקיי? שהמאזנים שלה, הלוואי על עיריית חיפה. אוקיי? לא בהיקפים, בתוצאות. מועדון מילה, ברור שהוא לא יוכל להמשיך שם כי זה חלק מהבית ספר ונמצא לו מקום, לא נשלח אף זקן הביתה, זה פעילות של העירייה. אז מה נראה לכם, שאנחנו ניקח פעילות של העירייה ונזרוק את האנשים לרחוב? אומר לכם עוד דבר, עיריית חיפה בשנה האחרונה חילקה, עיריית חיפה, חוץ מכל אותם אנשים שניגשו ללב חש דרך העירייה או לא דרך העירייה וקיבלו חבילות מזון, אוקיי? דרך אגב, גם בתשלום, אמנם סמלי, אבל גם בתשלום. בסדר? עיריית חיפה, לראשונה, אני חושב, מזה שנים רבות, אני לא רוצה להגיד בכלל לא, יש בתקציב הרווחה, באישור של ראש העיר, ובקשה של חבר מועצת העיר, והדגשים של מנהל הרווחה, 200,000 שקל לתלושי מזון לנזקקים בעיר חיפה. לא צריכים לעבור שום ארגז, שום מזון, שום כלום, להיות מוכר ברווחה ולקבל תלושי מזון. חילקנו אלפי תלושי מזון ליהודים, ערבים, חרדים, עיריית חיפה אני מדבר, עם העובדים שלה. לא, אני רק אומר לכם שתנוח דעתכם שאין פה אנשים שמשון, אין פה אנשים גבי לב. אני לא חושב שאני מדבר עם ילדים, אבל עד היום לא היה גם את זה. אלי, עד היום לא היה גם את זה. 100%, אז תראה, אני מכיוון שאתם כל כך דואגים לאלה שאין להם מה לאכול, אני רוצה להרגיע אתכם שהעירייה כן דואגת גם לאלה בלי שאתם יודעים, עכשיו אתם גם יודעים, אוקיי?